בוקר טוב, מיכלי. כבר התעוררת? כן, אמא. בוקר טוב, ילדה שלי. בוקר טוב, אבא. עוד מעט יום הולדת, ואני מתרגשת כל כך. עוד מעט יום הולדת, הלוואי שהכל יהיה מוצלח. כשיש לך יום הולדת, זה רק פעם בשנה. ויש לך יום הולדת, זה אומר שאת קצת פחות קטנה. מיכלי, תזמיני הפעם גם את הבנים. אמא, די. מה? הם לא נושכים. את בטוחה שזה רעיון טוב? הם יהרסו לנו את הבית. בסדר, אמא, אזמין את כולם. אז קדימה, תזדרזי, כבר 7:30 בבוקר. כבר 7:30? וואה, אני חייב לזוז. כבר מאוחר, מה קורה עם הבנים? אני הולכת להעיר אותם. שי! רואי!